אני יוצא עם בחורות צעירות יותר ממני. לא שיש לי איזושהי בעיה עם בנות גילי, פשוט הצעירות יותר עדיין לא פיתחו הערכה עצמית, אז הן עוד לא מחפשות בגבר דברים שאני לא... אין לי, נגיד, תכונות. ולא מזמן יצאתי עם בחורה צעירה, עלתה עכשיו לארץ מרומניה, בלי שקל על התחת, באמת לא היה לה שום סיבה לא לצאת איתי, ובכל זאת היא חתכה, ושאלתי אותה, וואי, טטיאנה, וואי, אין דיס. והיא אמרה לי, you're not good enough. אמרתי לה, what do you mean I'm not good enough for you? אז היא אמרה, no, I didn't say for me, I said, you're not good enough, like in general. אני לא שקר, זה הרגיש כמו חץ, ממש ליד הלב, כי כאב לי מאוד, אבל לא מתתי. ואז התחלתי לדמיין איך אני הולך להתמיד עכשיו בחדר כושר, עד שיהיה לי גוף מטורף, ואז אני הולך לסוכנות דוגמנות, ואני אהפוך לדוגמן בינלאומי, ובאחת התערוכות שלי במילאנו, היא תשב שם בשורה הראשונה, ובדיוק כשאני אעשה את ההליכה שלי, אני אגיע מטר ממנה, ואני אסתכל לה בעיניים ואני אעשה לה... אבל הלכתי לחדר כושר, והייתי... המשקולות היה קשה להרים. אמרתי, אוקיי, לא חשוב, אני יכול גם ממש להתאשר ולקנות את הקאנטרי שהיא משחקת בו טניס, ואז אני כאילו אעבור שם איזה יום אחד במקרה, והיא תקלוט אותי ותגיד לי, ירד, I didn't know you played tennis, ואני אסתכל עליה ואני אגיד לה, תביא לה כרטיס ביקור, ירד ברזילי הבעלים של הקאנטרי. הבעיה שאני לא מצליח בסוף חודש להכניס יותר ממה שאני מוציא, אז להתאשר לא היה אופציה. אבל אמרתי, אוקיי, אני יכול לשנה על סיטואציה. איקיטוס, פרו, היא יושבת בבית קפה מקומי על שפת האמזונס, אני בדיוק יוצא מהג'ונגל, מלא בבוץ, עם המצ'טה בפה, כי בידיים אני מחזיק ככה שני ילדים פרואנים קטנים מהזרוע, והיא קולטת אותי ואומרת לי, ירד. ואז אני יורק את המצ'טה ואומר לה, טטיאנה, I didn't recognize you, you gained some weight. ואז היא תגיד לי, what are you doing in the jungles? ואז אני אגיד להם, rescuing lost children in the weekends. ואז היא תגיד לי, וואו, I didn't remember that you were so fearless. ואז יהיה שקט בבית קפה וכולם יחכו לתשובה שלי ואני אסתכל לה בעיניים ואני אגיד לה, להתחיל ללכת. אז היא תרים את המצ'טה ותגיד, ירד, you forgot your מצ'טה. ואז אני אגיד לה מבלי להסתכל אחורה, it's okay. I will make another one tomorrow from a crocodile skin. והמשיך ללכת. הבעיה שאני מפחד במקומות כאלה. ותכלס, ככל שחשבתי על זה יותר, הבנתי שבאמת אין לי מה להציע לה. מקווה שיהיה לה רע, בת זונה.